ברוכים הבאים לסמי עופר, סוף סוף זה קורה, המשחק הכי ארוך והכי דחוי אי פעם במפעלים האירופיים, משחקה הראשון של מכבי חיפה, העונה באירופה שהיה אמור בלי הקורונה להתקיים אי שם בחודש יולי, אבל עכשיו סוף סוף הקבוצה הבוסנית הגיעה כאשר היא בריאה ואפשר לשחק. ודרוויץ' משאיר את הכדור למילטיץ' ובא לקבל אותו בחזרה, יש לו כמה מטרים ללכת לבד, והנה הרגע שבו מכבי חיפה חששה יותר מכל, והכדור הזה נכנס פנימה. והם הולכים דרך האמצע, ושחקני ההגנה של מכבי חיפה נמצאים שם, גם השוער היה שם, והקבוצה הבוסנית בפעם הראשונה, אולי השנייה, שנכנסה לתוך הרחבה של ג'וש כהן, מצליחה גם להכניע אותו. מכבי חיפה לא מסכנים באופן ממשי את שערה של ז'לז'ניצר, ככה שלהחזיק בכדור פה במרכז המגרש, כדורי רוחב, זה לא מספיק. שרי מנסה בעיטה מרחוק, פנימה! יופי של שער! אתה לפני כמה דקות אמרת שצריך להכניס את שרי לאמצע. בלי ברק בחר, הוא שמע לך, נכנס לאמצע ומפגיז את שער השוויון של מכבי חיפה. אני חושב שזה המקום שלו הטבעי, שם הוא צריך לשחק מתחת לחלוץ, להיות 50-50 התקפי, כי יש לו דריבל נהדר, יש לו יכולת מסירה ברמה גבוהה מאוד ויש לו בעיטה פשוט נהדרת. שוב שרי חותך לאמצע, הפעם הוא כמובן רחוק מבעיטה לשער. גם עכשיו כבר סוגרים לו את רגל שמאל. אבו פני, זה הלך למסגרת. זה האיש של מכבי חיפה במחצית הראשונה, ללא ספק. ללא ספק, ללא ספק, אני מסכים איתך, אבו פני, השחקן הכי טוב של מכבי חיפה במחצית הראשונה. אוי, איזה יופי של מסירה. מכניס טוב מאוד את מבוקה, מכניס את מבוקה. השאלה את מי מבוקה יכניס, הוא מכניס את שרי, ושרי מנסה. אולי סן מנחם ילך לעבר השאר, כן. אבל זה הולך לקרן, ניסיון מצוין של סן מנחם. שוב לוי. סן מנחם נוגח, ועוד נגיחה, וזה בפנים. רוקביצה. 2-1 למכבי חיפה, ומכבי חיפה מראה שכאשר היא רוצה, היא יודעת לשחק, היא מייצרת התקפות יפות, והיא גם כובשת. ומכבי חיפה יוצאת להתקפה של 2-2. זה היה 3, אבל הייתה שם עבירה. והנה מגיע חזיזה, והנה בא השלישי, לא! זה היה צריך להיות ה3-1. ועכשיו רוקביצה הולך ראש בראש מול 2. עדיין רוקביצה, מכניס את הכדור, יופי של שער! יופי של שער! לא סתם המצלמה הולכת, אלא מבשל דווקא רוקביצה, שחטף את הכדור, עשה את כל הדרך. ובישל, והנה מכבי חיפה משיגה את ה3-1. הנה עוד הזדמנות. עכשיו שועה מקבל את הכדור. מנסה להיכנס, עובר יפה בין 2 וגם כמעט כובש. שועה. מהלך יפה של ירדן. שועה מכין. חזיזה שהוא בועט ליציעים הריקים. וזהו, נגמר. ומכבי חיפה עולה לסיבוב השני ותפגוש כאן ביום חמישי הבא את קיירת אלמטי.